תחילה נדבר עם יושב ראש ההסתדרות. שלום לך, אדוני. שלום, עטילה. צהריים טובים. אז ערב פסח 2016, אדוני, הפערים החברתיים לא הצטמצמו, הדוחות על העוני מדברים על מצב קשה. מה עושים כדי לשנות את התמונה הזאת? קודם כל, אני עכשיו בא מוועדת העבודה והרווחה עם בשורה משמחת. הוועדה אישרה את ה-2,000 שקלים לעובדי השמירה וניקיון במגזר הציבורי, כפי שביקשתי, וזה צעד של צמצום פערים. ואני אומר לך, הפערים הם מחרידים, אבל הצעדים שאנחנו עושים בשנה האחרונה, בשנתיים האחרונות, הם צעדים נכונים. אנחנו מעלים את שכר המינימום, זה צעד נכון, הוא יעלה ל-5,300 שקלים, זה יצמצם פערים. עסקה המסגרת עושה הסתה לטובת החלשים יותר, זה יצמצם פערים. אנחנו צריכים להמשיך לדאוג לגמלאים ולקשישים, צריכים להגדיל את קצבאות הזקנה של ביטוח לאומי כצעד שיצמצם פערים. צריכים לעבור ממשרות חלקיות למשרות מלאות. יותר מדי אנשים עובדים במשרות חלקיות. מעבר למשרות מלאות יצמצם פערים. הצעד שנעשה לגבי קצבאות הילדים הוא צעד נכון. אנחנו צריכים כל הזמן לחשוב איך אנחנו מצמצמים פערים. אם נמשיך בכיוון שאנחנו עושים בשנתיים האחרונות, אנחנו נראה צמצום פערים. אבל צריך להתמיד, לעשות את זה כל הזמן. הממשלה צריכה לקחת את זה כיעד לאומי, ההסתדרות בוודאי לוקחת את זה כיעד לאומי, ואני חושב שאם אנחנו נמשיך ככה, אנחנו נראה כיוון נכון. שכרם, אדוני, של העובדים במשק הישראלי נשחק, מעמד הביניים לא ממש מצליח לגמור את החודש, למרות ששני בני הזוג עובדים בבית, אז חלקם אפילו מבקשים סיוע לקראת החג, רואים אותם בעמותות השונות, זה מצב בלתי נסבל ומביש. אני חושב שמוסכם על כולם בעצם, שהשכר במדינת ישראל הוא נמוך מדי. אני בהסכם המסגרת שחתמתי אתמול, אנחנו הבאנו בין 7.5% ל-15% באינפלציה שלילית, כי השכר נמוך מדי, כי צריך להעלות את השכר. הפתרון הוא פשוט, הוא להמשיך בדרך הזאת של העלאת השכר, לא לדבר רק על יוקר המחיה, אלא לדבר על גודל הכנסה. וגודל הכנסה זה להעלות את השכר. הדבר השני, עטילה, תשמע, כן. במדינת ישראל תשלומי העברה של המדינה הם מהנמוכים במדינות ה-OECD. אם במדינות ה-OECD, כשבאים ואומרים, יש מצב עוני לפני תשלומי העברה, זאת אומרת, לפני תמיכות ממשלתיות, ואחרי, אנחנו רואים שמדינת ישראל היא המפגרות בעולם בתמיכה ממשלתית. זאת אומרת שהמדינה נותנת פחות מדי כסף לרווחה ולעזרה לחלשים דרך תשלומי העברה. אם אנחנו נגדיל את השכר כמו שאנחנו עושים בשנתיים האחרונות, ואם אנחנו נבצע תשלומי העברה כפי שנהוג ב-OECD, אתה תראה תמונה אחרת. אבל צריך להיות אכפת לכולם, זה צריך להיות חשוב לממשלה, זה צריך להיות יעד לאומי, וצריך לעשות את זה כל הזמן, בכל צד. אני חושב שהיעד הבא צריך להיות עזרה לקשישים. עכשיו, אתה יושב ראש ההסתדרות, כיצד הארגון שלך נאבק בנושא נוח חם, הוא יוקר המחיה, מה אתם עושים בשביל העניין הזה? לא, אז לא, אני יושב ראש ההסתדרות, קודם כל תשאל אותי על ההכנסה. כי עוני זה הכנסה, ופערים חברתיים זה הכנסה. ואם אני כיו"ר הסתדרות, תחשוב, 1,000 שקל העלאת שכר המינימום, זה קרה עכשיו, זה קורה עכשיו. אנחנו ראינו פעימה, ובאוגוסט אנחנו נראה עוד פעימה, ובינואר זה כבר יהיה 5,000, ועוד שנה וחצי זה כבר יהיה 5,300, באינפלציה שלילית. עוד 2 ימי חופשה להורים צעירים ולעובדים, עם ותק של פחות מ-4 ימים. עובדי קבלן, צמצום העסקת עובדי קבלן במגזר הציבורי, מעבר למשרות מלאות, הסכמי שכר, העסקת עובדים עם מוגבלות, מעבר לכך שמי שמסיע אנשים באוטובוס הציבורי ירוויח יותר, כל אלה דברים שההסתדרות עושה היום ורק ההסתדרות לצמצום פערים. לגבי יוקר מחיה, יוקר מחיה עיקר התפקיד, זה תפקיד הממשלה, ועיקר ההתמקדות צריכה להיות בדיור ובמזון. כי אלה שני הקטרים כרגע של יוקר המחיה. כן. אם ידעו לטפל בדיור ובמזון, היוקר מחיה ירד דרמטית. הצד של ההכנסות לא פחות חשוב. כי אם השכר מינימום לא יהיה 4,300 כפי שהיה לפני כמה חודשים, אלא יהיה 5,300 כפי שיהיה בעתיד, אתה תראה שינוי. ואם השכר החציוני לא יהיה 6,700, אלא בעקבות הסכמי שכר יהיה מעל 7,000, השכר הממוצע במשק יהיה מעל 10,000 ומעל 11,000, אתה תראה שינוי. ואם יהיו פחות עובדים במשרות חלקיות, אנחנו נראה שינוי. וזה התפקיד של ההסתדרות. אדוני, כן. זו ממשלה שאתה מצליח לעבוד איתה? איך היחסים שלך למשל עם שר האוצר כחלון בימים אלה? תראה, שר האוצר כחלון, אני חייב להגיד, הוא שותף חברתי.
חייב להגיד שבעשייה חברתית הוא היה שותף איתי, גם בהסכם המסגרת, גם במעבר של עובדי הקבלן, הוא שותף חברתי. לגבי הממשלה באופן כללי, יש שם אנשים מאוד טובים בעשייה חברתית, כמו חיים כץ, כמו הרב דרי, שהוריד את העלויות בתחבורה ובמים. כך שאי אפשר להגיד שאין אנשים שעושים עשייה חברתית. אבל מצד שני, כשאתה רואה את המחוללים שעשו בתקציב, כי בסוף עיקר הדברים זה התקציב, אני לא ראיתי בתקציב מחוללי צמצום פערים, לא בתקציב הקודם. השאלה הגדולה אם בתקציב הקרוב אנחנו נראה מחוללים של צמצום פערים אמיתיים בתקציב, וזה כסף. זה אומר להקצות לקצבות ביטוח לאומי עוד כסף, זה אומר להקצות לתשלומי העברה לחלשים עוד כסף, וזה החלטה של מדיניות. כל ממשלות העבר, אבל כל ממשלות העבר התעלמו מהסוגיה הזאת. והתקציב הקודם התעלם מהסוגיה הזאת. כן. אני מקווה שהתקציב הבא יעשה. אדוני, אתה יודע, רמת החיים בישראל עולה, אנשים חיים הרבה יותר, ומפחידים אותנו כל הזמן שלא יהיו פנסיות בעוד כמה שנים. אתם נערכים לנושא הזה כדי למנוע את זה? תראה, הנושא של הפנסיה, אחד הנושאים הכי מדהיגים שקיימים היום, שצריכים להערך אליו. עכשיו תשמע, אני אגיד לך, אני עשיתי שני דברים, אחד עם לשכת התאום של הארגונים הכלכליים, והשני עם שר האוצר, שלדעתי מאוד מאוד חשובים, אבל הם חלק מהטיפול. אחד, להעביר את האגרות חוב מיועדות לגמלאים ל-60% במקום 30%, זה אומר שהפנסיה תהיה מסובסדת באחוז יותר גבוה, זה אומר יותר רציבות ויותר שמירה על גובה הפנסיה. זה דבר אחד. כי האגרות חוב הממשלתיות הן מסובסדות, פשוט נותנות צורת יותר גבוהה. הדבר השני, להעלות את שיעור ההפרשה בפנסיית המינימום מ-17.5% ל-18.5%, זה עוד 6% לפנסיה. הדבר השני שצריך לעשות זה להוריד דמי ניהול. לצערי, אני רציתי להוריד את תקרת דמי הניהול, ושכולם ישלמו בבת אחת פחות. הממשלה לא רוצה ללכת בכיוון הזה, אני עדיין מאמין שאני צדקתי בכיוון שלי, וצריך להוריד את התקרה, ונצטרך לעשות את זה. עכשיו, אם אנחנו רוצים לטפל בנושא הפנסיה, טיפולים נוספים, צריך לקחת בחשבון, צריך להעמיק את ההפרשה, כי ההפרשה זה בעצם החיסכון, וצריך להגדיל את זה אפילו מעבר ל-18.5%, אם לא בפנסיית מינימום, בדרכים אחרות. אנחנו צריכים להגדיל את בסיס ההפרשה, שזה על כמה שיותר רכיבים. אנחנו צריכים לייצר מצב שאם באמת עוברים משרות חלקיות למלאות, אז אתה מפריש יותר, כי אתה עובד משרה מלאה. אנחנו צריכים לטפל בקצבת הזקנה של ביטוח לאומי. זאת השתתפות המדינה בגמלאים, והיא חייבת לקחת אחריות. אם נעשה את כל זה, נוריד את הדמי ניהול דרך הורדת התקרה, נמשיך להגדיל את שיעור ההפרשה ואת בסיס ההפרשה, נעמוד על זה שהאגרות חובמיות באמת כפי שהצענו וכפי שהוסכם עם 60%, ותהיה השתתפות המדינה בקצבת הזקנה של ביטוח לאומי, אז צצת הפנסיה תהיה הרבה יותר פשוטה לטיפול. אבל זה מחייב, כמו שאמרתי, גם החלטה, ואני אומר, בשנה האחרונה, בדצמבר, הוחלט על הגדלת האגרות חובמיות ל-60%, לפני חודשיים, העליתי את הפנסיית מינימום ל-18.5%, זה יצטרך להמשיך לעלות, והמבחן הבא זה חוק ההסדרים. האם בחוק ההסדרים יגדילו את קצבת הזקנה של ביטוח לאומי? זו שאלה גדולה וחשובה. רשמנו, יושב ראש ההסתדרות אבי ניסנקורן, אני מאוד מודה לך אדוני, וחג שמח כמובן. תודה רבה וחג שמח לכולם.